עד מהכוכבית כמה שעות זה פה כמה שעות. אני תקשיבו, נכון? לפני כמה זמן, לפני כאילו כמה שעות עשי סרטון, נכנסו לקבוצה בוואטסאפ. אז כבר יש ארבע אנשים, אתם רוצים להיכנס, ואני אומר לכם כיף שאנחנו שולחים דברים מצחיקים. כן, איך אם ייכנס? כל אחד ירשום את המספר הטלפון שלו בתגובה ואני אצרף אותו. סבבה, יאללה, תרשמו, ערוץ, צפו את הפרק ומייק, כי אני אתקיים בזה, תודה רבה, ויאללה, ביי.